בית הדרקון פרק ראשון חזרנו לווסטרוס, לתככים, למזימות, אלימות, ציץ קלח. משחקי הכס חזר, ואני אומר משחקי הכס ולא בית הדרקון, כי מה פאקינג הבדל? זאת בדיוק אותה סדרה, אותו צילום, אותם אפקטים, אותו מלחין. רק בלי גמדים, זומבים ענקים, מסע בזמן, נכים קריפים, ג'ינג'ים, טום קרוז, ועירום שמשתבח כמו יין. כמו העונות הראשונות של משחקי הכס. אז בואו נדבר על הפרק הראשון, בואו אני אסביר לכם קצת על כל מיני דברים שאתם בני תמותה, קוראי פחם, כותפי כותנה, כנראה לא הבנתם. כמובן שיהיו ספוילרים ואני הולך לדבר על כל העונה. אנשים, אני אוציא פרק על כל פרק של בית הדרקון. אז מה עכשיו אני אומר לכם, חברים, אל תתחילו לראות, זה של HBO, יש את זה בהוט, וכמובן שתירשמו לערוץ שלי על מנת לקבל נוטיפיקציות לפרקים הבאים. בואו נראה אם אמרתי הכל, יירשם, אזהרת ספוילרים, להזכיר את הוט, להעליב את האינטליגנציה של הצופים. מעולה, אפשר להתחיל. וזריס הוא המלך החמישי של בית טרגריאן, חי בצ'ין בתקופה שאין כבר מלחמות. ההורים שלו אחים, וזה סבבה. כי הטרגריאנים התרבו בינה ובין עצמם על מנת לשמור על הגזע. אבל ככל שהם עשו את זה יותר, הבריכה הגנטית שלהם הצטמצמה, ובכך נולדו צאצאים מג'נונים. I'm not crazy! ייתכן גם שזה למה הפצע של וסריס לא מחלים, ולידות הולכות ונהיות קשות, מאוד קשות. השם ירחם. אז כבר בפרק הפיילוט אנחנו מקבלים הצצה לגנטיקה הטרגריאנית שמתחילה להתנוון. ובגדול זה הסיפור של הסדרה הזאת, ההתחלה של הסוף. עכשיו לווסריס אין בן, אז הוא צריך לבחור בין הבת שלו רנירה לאחיו הקטן דיימון, שמת להיות כבר מלך, לא יכול להתאפק. אבא כבר מת? חס ושלום, איך אתה מדבר? אין לו שיעול, נמוניה, משהו. לא, לא, כפרה עליו. יא רבי. אז דיימון אחראי על הסיטי וואץ', הוא נכנס להרביץ קצת תורה בפושעים, עורף ראשים של רוצחים, ונראה שהוא עושה חיים סך הכל. אנחנו עדיין לא מבינים מהו בדיוק, האם הוא טייגריאן, אלים, מטורף, סדיסט, רוצה, או שחזק והוגן, יעני קינג מטריאל. הוא דמות שנויה במחלוקת, יש כאלה שאוהבים אותו, יש כאלה ששונאים אותו, ויש כאלה ש... מה יש לו זה? הוא גם לא פוליטיקאי קלאסי, הוא לא משחק את המשחקי כוחות, הוא אומר מה שהוא חושב, כמו ברקו. שזה סבבה, אני בעד, אבל דחיל רבק, מה אתה יושב על הכס? מה אתה מרים לחיים לכבוד המוות של הבן והאישה של המלך? זה כבר לא... זה כבר להיות בת. גם כמו ברקו. רנירה לעומתו לא בדודה למלוכה, היא יותר פרי ספיריט. עץ, אם אתה שומע אותי. אומייגאד, הם יכולים לשמוע אותנו. אבל אבוש מייעד אותה להיות היורשת, אז אין לה מה לעשות. כבר בתחילת הפרק אנחנו רואים אותה מרחפת על סירקס עם המוזיקה של דנריס, מה שמייצר שיח קולנועי אינטלקטואלי המשווה בין רנירה לדנריס, ובכך שואל את השאלה, האם גם רנירה... יש בין רנירה ודיימון מתח מיני מרומז כזה? היא עדיין ילדה, כן? זה לא פול פאוור ג'יימי סרסי, אבל רואים שהוא לא הדוד החמוד שקנה לדובי, הוא יותר כמו דוד גולן. מי שלא מכיר, זה דוד גולן, הוא כמו איפה איפה רק מזרחי, אני מחביא אותו במהלך הפרקים שלי, אתם מוזמנים לחפש אותו, ומי שימצא אותו יקבל... כבוד. מה קרה? אז השרשרת שדיימון נותן לרנירה זה מוולריאן סטיל, כמו החרב של דיימון. Nothing cuts like Valyrian steel. ווליריה, למי שלא יודע, הוא הבית של הטרגריאנים, מקום היוולדם של הדרקונים. אימפריה ששלטה בכל אסוס, ויום אחד הלכה כפות. אין לכך הסבר. אבל הטרגריאנים, שהיו שבט קטן בתוך כל האימפריה הווליריית, נדדו לווסטרוס כמה שנים לפני, כי הם ראו את ההרס בחלום. כמובן שאף אחד לא האמין להם, חשבו שהם משוגעים. הם הגיעו לדרגונסטון, אי ליד ווסטרוס, בילו שם כמה דורות, וברגע שאיגון טייגריאן עלה לשלטון, הוא החליט לכבוש, לאחד את כל היבשת ולהתחיל את שושלת המלוכה של טרגריאן בווסטרוס. שאגב, עדיין לא נכחדה באופן רשמי, יש את ג'ון סנו, שכחתם? I never wanted a crown. I don't want it. I never wanted it. I told you I don't want it. I don't want it. I never have. אוקיי, אוקיי, בכיין. עכשיו תראו, אני לא אכנס לכל הפוליטיקות הקטנות שהיו בפרק, כי צריך לשמור תוכן לפרקים הבאים, אבל אני כן אדבר על האזכור ל-White Walkers. זוכרים את ה-White Walkers? פרק הפיילוט של משחקי הכס התחיל איתם וכעבור 8 עונות... אירוני שה-White Walkers הביאו את הפרק הכי שחור בהיסטוריית הטלוויזיה. מסתבר שלאיגון טרגריאן היה חלום נבואי. חלום נבואי. לפי החלום סלש נבואה הולך להגיע חורף. Winter is coming. היו עליק. ועל מנת לתת פייט לחורף הזה צריך לאחד את כל הממלכות בווסטרוס תחת מלך אחד ולהילחם במלך הלילה. מסתבר שמשם גם צמחה המסורת של לשרוף גופות כדי שמלך הלילה לא יקים אותם לתחייה. וסריס מספר את זה לרנירה ומבקש ממנה לשמור את הסוד הזה ששמור רק למלכים ולהעביר אותו רק לבא אחריה. וזה העיף אותי, לא ציפיתי לכזה ריביל, לאיזה משהו כזה מעניין על הפרק הראשון שבו עושים אסטאבליש לכל הסדרה. זה נותן משמעות לכל הכיבושים של איגון, הוא לא סתם דיקטטור, היה לו ויז'ן להילחם נגד הרוע המוחלט. כאילו האש נועד להילחם נגד הקרח. יש בזה איזה רומנטיקה כזאת, אני אוהב את זה. אבל לצערי, זה רק הופך את הפרק של המלחמה בווקרס אפילו ליותר טרגי וחסר משמעות.
זה הכל היום, אנשים. אתם מוזמנים לראות עוד פרקים של בית הדרקון בהוט VOD והוט HBO. לא לשכוח להירשם, למצוא את גולן. אוהב אתכם, משתמע.